הלו, גבר. מה הולך אחי? טוב אחי, מה העניינים? בסדר אחי עובד, מה הולך? שומע רגע? אני אספר לך איזה משהו, באמת אבל אל תצחק. טוב אחי, זה מצחיק אני אצחק, אבל נדבר. לא, עזוב, רציני רגע. באמת אל תצחק, זה רציני. טוב, דבר אחי, דבר, נו מה? קיצור, שומע, אתה זוכר את הזאתי שיצאתי איתה שבוע שעבר? מי זאת הנטע הזאת, השווה? כן. קיצור, לא את הקטע, מאז שיצאנו, אני רואה אותה בכל מקום, אחי. טוב, אחי, חמודה כאילו, מה? לא, משהו מוזר, באמת, כל מקום שאני הולך היא נמצאת. אחי, כל מקום. אחי, היא גרה פה מטר, זה כמו שאני רואה פה את ספיר כל הזמן. לא, זה לא אותו דבר. אני אומר לך, משהו פה לא בסדר. באמת, אני כל הזמן מרגיש איזו תחושה מוזרה כזאת, כאילו היא מסתכלת עליי. אחי, אתה מגזים. כולה בחורה קצת נדלקה, שחרר. לא, אני אומר לך, אחי, היא עוקבת אחריי. בדוק, אין, זה לא הגיוני. גם בדירה אני מרגיש... לא יודע, זה מוזר. אחי, למה שתעקוב אחריך? לא יודע, היא חולת נפש או משהו כזה, לא יודע. טוב, תפסיק את המוח, אחי. יאללה, אני נכנס פה למשרד ונדבר איתך בערב פה. בן סונה, יאללה ביי. ביי. אשכרה בת של זונה.